כבר הייתי בתור, הולך. אפשר שירות? אללה, זיין לי קפה. מה אכפת לי איזה קפה? זיין קפה. קפה מקיאטו שחור, לא שחור, כן שחור, מקיאטו, גלאטה, פרנצ'ו, וואלה, אתה מזיין לי קפה, אני מזיין את אחותך, יאללה, כוסו מודריק בה. למה אתה עדיין מולי? אני אביא קפה. נו! מה קרה? אני בפרסונל ספייס שלך? בנק אותי באיזה קפה חינם. רוצה לשחות בקפה? בנק את אח שלו, דוד שלו, קפה חינם. מאפה, פלוס עוגה, פלוס קורסון. תאמין לי, אתה מפנק אותי, אני מפנק אותך. אתה מוצץ לי, אני מוצץ לך. כמה אתה מרוויח? ברוטו בחודש. בוא, רוצה? לא מקבל! מה נשמע דוק? תגידי, מה אתה דוחף לי את הגזר כל פעם חדש? כוסאמת, למי מישהו צריך למצוץ פה בשביל לקבל קפה? אני רוצה קפה! גברת, תסתכלי עליי ככה, אל תביטי לי בעיניים בכלל! תנשק אותי צרפתית. מה זה? זה מה שביקשתי? 4 סוכר, 5 סוכר, שים לי 8 סוכר. מה זה מלא סוכר! תכין לי קפה, תביא קורסון, צייר לי כבשה. כל בית קפה מנסה לדפוק את האזרח הקטן, מנסה לקחת 9,000 שקל על כוס קפה, מצרך כל כך בסיסי. דורש צדק חברתי. כמה אני מת למצוץ לעצמי. תגיד, למה אתה עם כובע גרב? אתה מטומטם? ההורים שלך הומו? מה עשית בצבא? היית רמטכ"ל? נכון אתה משתמט? רואים עליך שאתה משתמט. רואים כמה רחוק הגעת? מצטיין. כוסאנה! שים מלא קפין. למה זה עם קפין? תעשה לי לאטה. אל תעשה לי לאטה. כמה סוכר שמת? שים לי חומץ, שים לי וינוגרט. יש לך מרלו? יש לך בורדו? שמע, אני לא הומו, לא נמשך לגברים, אבל בוא הייתי מוצץ. אדוני, הקפה מתחת לכל רמה. הוא החם, והוא המתוק והטעים. מה זה? תאמין לי, הייתי יכול לעשות פרסומת לקפה. שים לב. שמע, הקפה הכי טעים שאי פעם, תגיד. דבר, אדוני, כוסאמת! אני דורש פיצוי על זה ששברת את כל הכוסות. מגיע לי החזר מס. כמה זה עם פלוס מע"מ? כמה זכוכיות יש לך פה על הרצפה עכשיו, כוסאנו? ואם הייתי עם כפכפים, איזה תביעה אני מגיש? אתה לא מבין, אני מגיש את התביעה של הלייפטיים. עוגמת נפש פגועה. אני לקוח, מגיע לי הכל. עוף עלי מהשולחן יפי זונה. יאללה, עוד רוב, כוסאמת. ישראלים, באירופה זה לא היה קורה. מלצר, קרסו! מה אתה רוצה ככה בקטצ'רות פה? אדוני! בוא רגע! מה אם הייתי ביונסה? אם היית ביונסה היית מתייחס אליי ככה? שטיח אדום היית פורס בפניי! איפה הקפה? אני ישראלי ואני דורש את השירות הכי טוב למרות שלא מגיע לי על סמך ההתנהגות שלי! אדוני, שנייה, אני עוד רגע מביא לך את הקפה, שנייה! דקה! אדוני, זה הנה פיצוי על כל הבלגן שאתה גרמת. אתה רואה? במדינה הזו רק אם צועקים מקבלים. אם אתה לא צועק לא מקבל כלום. אני לא פראייר של אף אחד. אני אקבל את מה שמגיע לי. גם כשלא מגיע לי כלום אני אקבל. אמו.